שלום, כנום, עם עוד וידאו של סטארקראפט 2 בעברית. המשחק לאדר שלי, אני הפרוטוס האדום נגד ביקיבי, הזרג הכחול. המפה היא זלנגה קברנס, מפה חדשה למשחק שלא הייתה בבטא. למפה הזאת יש בסיס יחסית גדול. צ'וק קטן פה. הנטורל אקספנשן פתוח כמעט משלושה כיוונים, מכאן, מכאן, גם מכאן וגם מכאן, אחרי ששוברים את הסלעים האלה. בהחלט נאצ'ורל קשה להגנה מאוד. יש במרכז שני זלנגה וואץ' טאוורס שהם מאוד מאוד קריטיים במשחק הזה. הם, אם אתה שולט בזה שהרחוק ממך, אתה תדע לאן הצבא שלו הולך. אנחנו רואים בינתיים שבניתי כאן את הפיילון שלי, אני מתכוון לעשות וול אוף נגד זרג. תמיד חשוב לסגור את הכניסה של הבסיס שלך כמה שיותר, שלא יעשו לך זרגלינג רן ביי להיכנס לבסיס להרוג לך את הפרובס. בינתיים עושה קרונו בוסטינג על הנקסוס שלי, והסקאוט שלי כבר הגיע אליו לבסיס. מילה קטנה על הקונטרול רופס, הסקאוט שלי כרגע על 1, הנקסוס על 4, שאני אוכל לעבור ביניהם. אני רואה שאין לו עדיין ספונינג פול, אני אעבור עכשיו לראות אם הוא עשה את האקספנשן. אני רואה שעדיין אין לו אקספנשן. אני בונה פה את הגייטווי שלי ומתכוון להניח עוד גייטווי מיד כשאני יהיה לי את הכסף. כן, מניח עוד גייטווי. וידעתי קודם שהוא באמת מוריד את האקספנשן. הייתי יכול לנסות לחסום אותה, לשים את הפרו פה, לנסות לחסום את האקספנשן שלו, אבל לא עשיתי את זה. אני חוזר לבסיס שלו לוודא שהוא באמת בונה ספונינג פול. לא שיהיה לו סיבה לא לעשות את זה, יש לו פה ספונינג פול. מה, שם את הרפיינרי אקסטרקטור שלו ישר אחרי זה. אצלי בינתיים הפיילון קבוע ב-16. הכסף קצת גבוה, אבל עכשיו יהיה לי מספיק בשביל לעשות זלות. וקרונו בוסטינג על הזלות, ישר שולח את הזלות לבסיס שלו. ראיתי שהוא עושה fast expansion, אני רוצה לעשות קצת לחץ מוקדם, לא לתת לו לבנות רק drones. אם אני אתן לו לבנות רק drones, אז הכלכלה המשופרת של שתי בסיסים תתגבר עליי. בינתיים הוא מייצר את המלכה ישר כשיש לו את הספונינג פול, ועדיין לא מייצר זרגלינגים. הוא לא חושש ממני משום מה, אפילו שהוא ראה את הזלות שלי רצים לכיוון הבסיס שלו. אחד כבר קרוב לבסיס שלו, השני בדרך. אני מייצר עוד שניים, עושה את הקרונו על הזלותים שלי. הסקאוט שלי פה אצלו הבסיס, יוצאים הזרגלים, מחסלים את הסקאוט, והזלות שלי בינתיים תוקף לו הצ'רי. אין ממש סיבה לעשות את זה, אבל שיהיה. אני מחבר את שתי הזלות שלי ביחד, רואה את הארבע זרלינגים, אין סיבה לו לתקוף. מצד שני המלכה מגיעה, אז זה כבר סיפור אחר, צריך לחזור אחורה. הזלות הזה מגיע, זה כבר שלוש, אולי אפשר לעשות משהו, אבל במקום להילחם במלכות כאן, אפשר פשוט להיכנס לבסיס שלו ולתקוף אותו. אני גם אראה פה את הרוץ' וורן שהוא בונה, זה אומר לי שזלוטים לא יהיו טובים לטווח הארוך, אבל בינתיים אני בבסיס שלו, מחסה לו דרונס בצורה די יפה. הוא מחזיר את המלכות שלו לבסיס. בינתיים הזלוט הזה פה מנצח 4 זרגלים לבד. הזלוטים האלה פה בבסיס לא עושים הרבה נזק, לא שולט בהם מספיק טוב. עכשיו המלכות יבואו לטפל בעניין. בין הזלוטים האלה יש להם 7 קילס, שזה יפה מאוד, ולזלוט הזה יש עוד 4 קילס. זה 4 דרוני, 4 זרגלינגים, והם היו 7 דרונים. הוא העלה כאן שני ספיין קרולרים, זה כמעט כמעט מת כדי להגן. צריך, בוא נראה, יוניטס לוסט, הוא איבד הרבה מאוד יחידות. אני במצב די טוב כרגע, אני יודע את זה. הנה הסטוקרים שלי חיסלו את האוברלורד סקאוט שהיה לו פה. כרגע אני פועל על 3 גייטוויים, ורק עכשיו מצאתי את הזמן לעשות ריסרט וופ גייט. זה מאוד מאוד מאוחר, זה לא בסדר. הכסף שלי גם מאוד מאוד גבוה, המקרו שלי לא היה טוב, אני מוריד עוד גייטווי פה.
ואפילו עוד רובוטיק פסיליטי. חשוב לדעת שעל בסיס אחד, מבחינת גז, אין מספיק ייצור של וספיאן גז בשביל לתמוך גם ארבע גייטוויידים וגם ברובוטיק פסיליטי, אבל יודע שיש לי הרבה מאוד כסף, והוא נפגע בצורה מאוד קשה, אז יש שתי אופציות, או שהוא יתקוף אותי עכשיו ואני צריך הרבה מאוד יחידות עכשיו, או שאני יכול לתקוף אותו ולנצח ישר מהר. דבר שאני לא עושה וזה לא טוב, זה לשלוט בזלנגה טאוורס האלה, כמו שאמרתי, הם נותנים לך שליטה מאוד מאוד יפה במפה, הם רואים את כל השטח הזה כאן, ואני לא עושה סקאוטינג עליו בכלל, למרות שראיתי פעם אחרונה שהיה לו כאן שתי ספיין קרולרס. מה איתו, מה הוא מייצר כרגע? מייצר דרונס בעיקר, מנסה לחזור למשחק לידי הכלכלה. אין לו בכלל יחידות לחימה. אהה, יש לו 5 ראוצ'ז מתחבאים איפשהו. אני פותח עם אובזרבר, אני רוצה לראות מה יש לו, יכול להיות שזה לא המהלך חכם. ובנוסף, אחרי שגמרתי את הוורפ גייט ריסרט, אני לא הופך את הוורפ גייטים שלי, את הגייטוויים שלי לאורד גיים, לקח לי הרבה זמן, זה גם דבר שאני צריך לשפר. ואני ישר בונה אימורטלס, אני יודע שיש לו ראוץ' וורן, ראיתי את זה עוד קודם, אימורטלים מצוינים נגד ראוצ'ז, עושים להם אקסטרה דמג' 50 נגד ארמורד, וראוצ'ז הם ארמורד, משוריינים. הפיילון הזה גם יחסית חשוב שיהיה לי צפייה יותר מרוחקת בכל הפינות של הבסיס שלי, שלא יבוא דרופ מהכיוון הזה, אני אראה כמה שיותר מוקדם את זה, וגם זה נותן לי את האפשרות לעשות וורפ ליחידות ישר מחוץ לבסיס אם צריך, במקרה הצורך. אנחנו רואים שאני מוביל עליו בצורה די ניכרת כרגע, אני רואה את זה עם האובזרבר שלי, אני רואה שהוא עכשיו עושה עובר ללר, שייתן לו לבנות מוטליסק והידרליסק, כל מיני יחידות כאלה. אני יודע שאין טעם לבזבז זמן, כרגע אני מוביל עליו בצורה די ניכרת, אני ישר שולח את כל היחידות שלי. שמים לב עד כמה הצ'וק הזה דק, כל פעם רק יחידה אחת עוברת. בינתיים אפשר לעשות וורפ ליחידות מחוץ לבסיס. אני פשוט שולח את היחידות שלי לבסיס שלו, בלי לעשות יותר מדי סקאוטינג. יש לי את האובזרבר כאן, אני רואה בדיוק מה יש לו. אין טעם לפחוד. הוא יראה אותי בה עם זה, הוא אפילו מוריד את המלכות שלו, הוא יודע שאני מגיע, הוא ראה אותי עם האוברלורד הזה. אני שולח את הסנטרי קדימה לעשות פורס פילד כאן, למקרה שיש לו ראוצ'ז למעלה הם לא יוכלו לרדת, וזה באמת מה שקורה. 5 ראוצ'ז תקועים פה למעלה, לא משתתפים בקרב. היחידות שלי כרגע נגד מספר קטן מאוד של ראוצ'ז. קרב די חד צדדי, אין לו הרבה מה שהוא יכול לעשות. אני מחסל את הצבא, הראוצ'ז האלה סוף סוף יורדים למטה, מנסים לתקוף את האימורטל שלי כי הוא מטרה מאוד מאוד חזקה, אבל ביקיבי אומר את הג'י-ג'י ונכנע. אני רוצה לציין שזה היה משחק לא כל כך טוב שלי, הייתי יכול לשפר הרבה דברים, כמו לשים כאן יחידות, לשים לב מה שהוא עושה, לתקוף קצת יותר מוקדם, לא היה סיבה שלא. אחרי ההתקפה הראשונה שלי שבה חיסלתי הרבה מאוד דרונס, הייתי ביתרון די גדול. לדעתי הייתי צריך ברובוטיק פסיליטי לבנות ישר אימורטל עם אימורטל אחד להתקדם ולחסל אותו, אבל בכל מקרה ניצחון זה ניצחון, מקווה שנהניתם, תודה רבה.